אמא, מה אריה עושה? הוא מרביץ לה? לא, לא, חמודה. האריה והלוויה עושים אהבה, ואחר כך נולדים להם גורים. מה, ככה את ואבא עשיתם אותי? לא, חמודה, מה פתאום? אצלנו זה היה משהו אחר לג... האמת שכן, האמת שכן, פחות או יותר, את יודעת. מה בזה היה יותר קצר? מה זה, למה היא נשכה אותו? כי הוא כנראה עשה משהו שהלוויה לא אוהבת, והוא לא ביקש רשות. את חושבת שאריה והלוויה אוהבים אחד את השני? אולי בהתחלה, כשאריה היה צעיר ומלא מרץ. היום אריה הוא זקן ושמן, כל היום רק שוכב וישן. והלוויה צריכה לעבוד קשה ולהביא אוכל. למה דווקא הלוויה מביאה את האוכל? כי אריה הוא סקסיסט מניאק, ובזמן שהלוויה צעדה ומתאמצת להביא אוכל לגורים שלהם, אריה הולך ומחפש לוויות אחרות. שבוע שעבר הלך לשחק פוקר עם חברים, חזר כולו שיקור עם ליפסטיק על החולצה וריח של עולה חדשה. איך הוא יכול לצאת? הוא בכלוב. חמודה, אריה זבל, הוא מוצא דרכים. אז למה הלוויה נשארת עם אריה? בגלל שהגור שלהם עדיין צעיר והיא לא רוצה שהוא ייפגע. אבל כשהגור יגדל, הלוויה תזרוק את האריה ותתבע לו את הצורה. מה פספסתי? הלוויה הולכת לתבע לאריה את הצורה. מה את אומרת? אל תדאגי, מתוקה. לאריה יש עורך דין תותח. הלוויה לא תקבל כלום. אותה? מיצרי.